ערב טוב, שבוע טוב. אנחנו כאן עם המהדורה המוקדמת עד השעה 7 עם כל ענייני היום. לתת כתף אחרי החיסון של ראש הממשלה, החל מבצע החיסונים נגד הקורונה בכל רחבי הארץ. קבינט הקורונה אישר, כל מי שיחזור מבריטניה, דנמרק ודרום אפריקה יצטרך להיכנס למלוניות בידוד. חשש למוטציה של הקורונה באנגליה, לפי בוריס ג'ונסון, זן הקורונה החדש מדבק יותר ב-70%. ראש הממשלה מציע לסגור לגמרי את נדבג. יומיים לפני הכרזה על בחירות, שר המשפטים אבי ניסנקורן דוחה את ההצעה של הליכוד למניעת בחירות. וגם התגייסות ציבורית למען יוסף פליישמן, החרדי בן ה-66, שנעצר בטעות על ידי המשטרה, שוחרר ונמצא שרוע ביער. אנחנו כאמור פותחים עם עדכוני הבריאות. קבינט הקורונה התכנס היום כדי לדון במעבר אפשרי לריסון מהודק, וגם כדי למצוא פתרונות לסוגיית המוטציה החדשה של נגיף הקורונה שהתגלתה לאחרונה בבריטניה. אנחנו איתך, הלל ביטון רוזן כתבנו, שלום, ערב טוב. האם הגיעו לאיזה שהן החלטות בדיונים? שום החלטות. ראש הממשלה הבין שאין רוב לרצונות שלו ושל בעיקר השר אדלשטיין, אם כי בסופו של דבר הצד של הליכוד והחרדים היה תומך בהצעות שלו, והוא פשוט נעל את הישיבה. להבנתי, קבינט הקורונה אמור להתכנס מחר. יתרה מכך, אנחנו יכולים להגיד ששוב, בכל מה שקשור להתמודדות עם נגיף הקורונה, כרגע המחלוקת היא בין הצד של קץ ורגב, והרבה מחברי כחול לבן שאומרים למעשה לא לסגור, לתת למשק להמשיך ולעבוד, מקסימום להטיל הגבלות על ערים אדומות. ויש את הצעד של ראש הממשלה נתניהו ושל השר אדלשטיין, שהם הצעד המקצועי יותר, לפחות אדלשטיין מייצג את עמדת משרד הבריאות, שאומרים ממש לא, אנחנו כרגע נמצאים בתחילתו של גל שלישי. היום פרופסור אש, לפי מקורביו, אומר בשיחות סגורות, אם היום נלך לריסון מהודק ולסגר מלא, כן, במדינת ישראל יהיו עוד לפחות כ-1,000 נפטרים, במידה שגם, ולא. שהוא גם ממליץ, אגב, לסגור את נדבג, וראש הממשלה מצדד בו. חד משמעית, ראש הממשלה ביקש כבר היום לסגור טיסות נכנסות לנמל תעופה בן גוריון, להשאיר רק טיסות נכנסות של אנשי עסקים ודיפלומטים, וכמובן החלטה הזאת לא עברה. הוא גם ניסה אפילו לסגור רק את אותם אזורים שכרגע מדברים שיש חשד למוטציית הקורונה, כדוגמת בריטניה, דרום אפריקה, דנמרק, ולצערנו הרב, גם ההחלטה הזאת לא אושרה. אני רק חשוב לי באמת להשלים את הדיווח היחסית חמור של פרופסור אש, שאומר שאם מדינת ישראל לא תיכנס לריסון מהודק ולכל הפחות לאחר מכן לסגר מלא, צפויים להיות עוד אלפי נפטרים במדינת ישראל. זאת לא כזאת תחזית קודרת, בטח כאשר אנחנו רואים את התחלואה בעלייה, גם באחוזי המאומתים. אתמול יום שבת היו קרוב ל-2,000 נדבקים, ובסופו של דבר החיסונים הראשונים שניתנים רק היום, ההשפעה שלהם תהיה רק בעוד חודש. יש עוד את מנת החיסון השנייה, כן, שרק שבוע לאחר מכן החיסון באמת אמור להגן על המתחסן. כן, כשבינתיים אנחנו רואים גם בלגן בנתב"ג, כי מבקשים מאותם אזרחים שחזרו מבריטניה להיכנס למלוניות בידוד, בחלק גדול מהם לא מסכים, מסרב להיכנס למלוניות, אפילו מבקש לחזור חזרה לאנגליה. כן, אז באמת, כפי שאת אומרת, בלגן יחסית גדול, משרד הביטחון מתערב ולמעשה מנסה לשכנע אותם שהם ילכו לשבועיים במלוניות הקורונה בתנאים יחסית טובים. מדובר על בתי מלון, חלקם מהמובילים שיש שם במדינה, חלקם באמת התרצו, חלקם פחות, אבל בסופו של דבר אנחנו מבינים שבעניין הזה יש תמימות דעים גם בקרב משרד התיירות, משרד התחבורה ובוודאי משרד הבריאות, שמדובר על הנחיה מחייבת. אימות שהיה בקבינט הקורונה בין ראש הממשלה לבין יזהר שי, סליחה, לבין אביחי מנדלבליט, שאמר לו, אתה לא יכול להכריח אנשים בכוח להיכנס לתוך מלוניות אם הם לא חיובים לנגיף הקורונה, וראש הממשלה משיב לו שבסופו של דבר זאת צו השעה. יש דברים שלפעמים ממשלה ומדינה צריכים לעשות כאשר הם פחות נעימים לאזרח, לטובת הציבור הכללי. כן, כשבאמת דיברנו על המוטציה הזו, מוטציה חדשה של הנגיף שמקורה בבריטניה, מה אנחנו יודעים על הדבר הזה? מה אנחנו יודעים על העמידות של החיסון בפני המוטציה הזו? אז כרגע מדובר על בעיקר חששות,
ככל שאני לא מבין גדול ברפואה, אני כן יודע להגיד שכבר מדברים חודשים ארוכים על כך, שעד שיפתחו חיסון לנגיף הקורונה, יש סיכוי שהקורונה תעבור איזושהי מוטציה, ובעצם תתקדם לדור 2 של קורונה, וחלילה גם יכולה לעבור עוד וריאציה לדור שלישי של נגיף, שלמעשה כל פעם שיפתחו את החיסון, הוא יהיה מאוד רלוונטי, או יותר כן רק רלוונטי, לאותו נגיף שאותו פיתחו כנגדו חיסון. בסופו של דבר, כרגע לא יודעים באמת מה קורה בבריטניה. הבנתי שבוריס ג'ונסון למעשה טוען שמספר, שרוב הנדבקים הם מהסוג השני, אבל כרגע אין הוכחה. משרד הבריאות העולמי עדיין לא מאשר את זה, ה-FDA לא מאשר שבאמת יש איזושהי מוטציה או גן חדש של קורונה שהוא דומה ומסוכן יותר כפי שאומרים, אך כמובן שלפחות במשרד הבריאות עוקבים אחר כך, עוקבים אחרי הדברים בדריכות, והגישה כעת של נתניהו וגם של משרד הבריאות היא לפחות בימים הקרובים לעצור את הכניסה ממדינות זרות לחול, כדי שחלילה לא יהיה אפילו אחד, שניים, שלושה כאלה שנכנסו למדינה זרה, ויכולים ליצור פה איזשהו גל מגפה חלילה חדש, שעדיין לא ערוכים להתמודד איתו. כן, אולי תעדכן אותנו גם קצת מה הלך היום בקבינט הקורונה, מה הם מתכננים לסגור, לפתוח, על מה כן. עיקר הדיון, בעיקר על נדבג, על סוגיית נדבג, כן. כי אני יודעת ששרת התחבורה מירי רגב התנגדה לסגירה המוחלטת אז, של השמיים. אז קודם כל, החל מהיום, כל המדינות אדומות. זו החלטה שבסופו של דבר ירדה ממשרד הבריאות שבסמכותו להחריג. כל המדינות הן אדומות. כבר מספר חברות תעופה ישראליות הכריזו שטיסות החל, אם אני אתם עוד כמה ימים, מבוטלות. וזה לגבי נמל התעופה בן גוריון. ראש הממשלה נחוש לאשר לסגור את השמיים מבחינת טיסות נכנסות של תיירים. יתרה מכך, החלטות נוספות. אם בסופו של דבר מדינת ישראל תלך לריסון מהודק, כפי שהשר אדלשטיין מתעקש, זה אומר סגירת הלימודים, בתי הספר והגנים בערים כתומות ואדומות, אנחנו מדברים על כ-50 ומשהו ערים כאלה ויישובים, וסגירת המסחר ובתי העסקים, כל מקום שבעצם מתעסק בקבלת קהל, רבות קניונים וחנויות הרחוב, זה לא משהו שבאמת אמור לבלום את התחלואה באופן משמעותי, רק להאט את התפשטות הנגיף, ובסופו של דבר, לכן, גם ממונה הקורונה נחמן אש, וגם שר הבריאות בנוסף לבחירים במשרד, מבקשים ללכת לסגר, והם אפילו מוכנים ללכת מה שנקרא לקראת הציבור, לא יודע מראש על התאריך, שבו אנחנו ניכנס לסגר. כן, הלל, תודה, תישאר איתנו, מיד תעדכן אותנו גם על ההתקדמות במסע ומתן בין כחול לבן לליכוד. מצטרף אלינו עכשיו פרופסור נדב דוידוביץ', ראש בית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת בן גוריון, וחבר קבינט המומחים, מייעץ לצוות הקורונה. שלום, ערב טוב. ערב טוב. עד כמה צריכה להדאיג אותנו המוטציה הזו של הקורונה, שאנחנו מגלים שהיא צצה לה שם באנגליה? אז קודם כל, לאורך כל הדרך אנחנו יודעים שיכולות להיות מוטציות, התגלו גם מוטציות, אם את זוכרת את הזאת שנמצא בדנמרק עם החורפנים. המוטציה שיש כרגע היא מעט יותר מדאיגה בגלל שהיא נוגעת לאותו חלבון שקוראים לו ספייק, החלבון שנמצא בעצם על הנגיף וכנגדו מיוצרים הנוגדנים. כרגע אנחנו יודעים שבאנגליה זה גרם ככל הנראה להעברה יותר מהירה לפי הטענות של הבריטים, וצריך עוד לראות את זה במאמר מדעי מסודר, ככל הנראה זה יכול אולי להדביק בכמה עשרות אחוזים בצורה יותר מהירה. נראה שהסימנים הקליניים הם לא יותר קשים, וגם עדיין לא ברור מה תהיה ההשפעה של זה לגבי החיסון. זה בעיקר דורש המשך מעקב, ו... כמו שאמרתי, כל הזמן יש מוטציות כאלה ואחרות. אמרת, אגב, הדבקה יותר מהירה. ראש ממשלת בריטניה, בוריס ג'ונסון, אומר שההדבקה היא גדולה יותר ב-70%. כלומר, המוטציה החדשה היא הרבה הרבה יותר מדבקת. קודם כל צריך לראות את הנתונים עצמם, עם כל הכבוד לבוריס ג'ונסון. אני חושב שהנושא שהמוטציה היא באמת באותו חלבון שנקרא ספייק, שהוא זה שבסופו של דבר מדביק את התאים, זה דבר שצריך לשים אליו לב. זה רק אומר, דרך אגב, וזאת הייתה המלצה גם של ארגון הבריאות העולמי וגם בארץ, אנחנו חייבים לעשות הרבה יותר בדיקות שהן גם בדיקות של ריצוף גנטי. לא מספיק לדעת האם אנשים שחוזרים מחול
הם חיוביים, אלא גם צריך לדגום חלק מהם ולעשות ריצוף גנטי. כן. הדבר הזה עולה מעט יותר כסף, אנחנו כבר הרבה שנים מדברים על הצורך בהשקעה בתשתיות בתחום הזה. מתי באמת, אגב, נדע אם החיסון הזה עובד על המוטציה של הקורונה או לא? אני מניחה שבבריטניה כבר התחילו לבדוק את העניין הזה. הדבר הזה נמצא בבדיקה, רוב החוקרים חושבים שסביר שזה לא ישפיע, אבל אנחנו צריכים להמשיך ולבדוק, ובטח להיות זהירים. אני הבוקר התחסנתי במרכז הרפואי סורוקה, אז הנושא של החיסונים זה באמת דבר מאוד מאוד משמח, וצריך באמת לקוות ולראות שלא יהיו לו מוטציות שישפיעו להתחסנות. וגם אם כן, וזה דבר שהוא צפוי, צריך לזכור שטכנולוגיה של המסנג'ר RNA היא יותר גמישה ומאפשרת יותר שינוי בחיסון לעומת טכנולוגיות חיסוניות קודמות יותר, בטח חיסון השפעת. כן, אז אתה אומר שהתחסנת היום, איך אתה מרגיש דרך אגב? אני מרגיש מצוין, חיסנה אותי אחות, אני מציע לכולם להתחסן על ידי אח או אחות. כרופא אני אומר שאנחנו פחות... אולי רגילים להתחסן, אני אומר את זה גם בעקבות החיסון שראינו אתמול, שלקח הרבה מאוד זמן. יש לי גם אמא אחות, יש לי אבא רופא, אז עדיף להתחסן על ידי אח או אחות, ובסך הכל מרגיש שמצוין. כן, אז אתה גם אחד מהמייעצים לקבינט הקורונה, לטעמך ישראל צריכה לסגור את השמיים במיידי עכשיו, כשגילינו שיש מוטציות של הנגיף? אני חושב שאם יש מדינות שאנחנו יודעים שיש מהן מוטציות, זה יהיה יותר חכם לסגור משם. יש כרגע גם מדינות אדומות, שלצערי לא התייחסנו ברצינות מספקת בשבועות האחרונים. אנחנו התרענו על זה הרבה מאוד זמן. אנחנו פשוט מייבאים לכאן מקרים, אבל אני לא בטוח שדווקא הייתי סוגר את כל השמיים, יש לזה משמעויות כלכליות. הייתי עושה הרבה יותר בדיקות, הרבה יותר עושה אכיפה של ה... בידודים שלא נעשתה בשבועות האחרונים. ולגבי המדינות שכרגע יש את חוסר הבהירות, אני חושב שהיה באמת אולי שווה לחכות ולהמתין, וכמו שאמרתי גם לעשות ריצופים גנטיים. יש בנתב"ג מעבדה וטוב שנחזק אותה, זה גם דבר שדיברנו עליו מזמן עוד לפני הקורונה. פרופסור נדב דודוביץ', תודה רבה לך. תודה. תודה רבה, הרבה בריאות, לכו להתחסן. כן, חשוב מאוד. אז אנחנו רוצים באמת לקפוץ עכשיו לאירופה, שם גם הולנד וגם בלגיה הודיעו על הפסקת הטיסות מבריטניה, ומצטרף אלינו אלדד בק, שליח ישראל היום לאירופה. שלום, ערב טוב. מצוין, בינתיים גם אוסטריה הודיעה על סגירת, על הפסקת הטיסות לבריטניה ואליה. אנחנו גם שומעים שגרמניה, ממש בדקות האחרונות, החליטה לצמצם את התנועה האווירית בין גרמניה לבריטניה, ויש התייעצויות מאוד דחופות בשעות הקרובות בין פריז, בריסל וברלין וגם מדריד, לגבי נקיטת גישה כלל אירופית לנוכח ההתפתחות המאוד משמעותית הזאת. חשוב לציין שהמוטציה זה לא משהו שהופיע אתמול או שלשום לכבוד החיסונים, אלא היו כבר סימנים לכך מחודש ספטמבר. האישור לקיומה של המוטציה התקבל רק בימים האחרונים. זאת אומרת שהדבר הזה כבר מסובב די הרבה זמן, וזו אגב אחת הסיבות שהולנד הייתה הראשונה שמיירה לסגור את הגבולות האוויריים עם בריטניה, מאחר שבהולנד כבר איתרו אנשים שנושאים את המוטציה הזאת. חשוב לי לציין. כן, מה באמת אומרים שם אלדד בתקשורת הזרה באירופה על, על המוטציה? מה יודעים עליה? מה יודעים על השפעת החיסון עליה? מוקדם מכדי לדעת משהו. אני חושב שאנחנו כולנו מתנהלים כאן מול וירוס שאפילו קשה עוד לדעת בדיוק מה קורה מבחינת המוטציה הראשונה, מבחינת הנגיף הראשון, אבל מה שהבריטים אומרים זה שככל הנראה המוטציה מתפשטת במהירות הרבה יותר גבוהה מהנגיף הראשון. מדובר על מהירות גבוהה יותר ב-75% בהשוואה לנגיף הראשון, מה שמסביר גם את המספרים הדי גבוהים שאנחנו ראינו במהלך הגל השני באירופה. לגבי היעילות של החיסון עדיין אין תשובה חד משמעית, אבל ההתייחסות
היא של הרשויות, שהחיסון אמור לסייע גם מול ההתמודדות עם המוטציה הזאת. כן, כשבינתיים באמת אלדד המצב באירופה מאוד לא טוב, ראינו סגר בהולנד, סגר בלונדון שהפכה להיות אדומה, תעשה לנו סקירת מצב כרגע. ותוסיפי לזה את הסגר שאמור להתחיל בימים הקרובים באיטליה, את הסגר הדי נרחב שכנראה יורחב בגרמניה, יש לך מצב של סגר כמעט מוחלט בספרד, בצ'כיה, כמעט, הייתי אומר שכמעט כל היבשת נמצאת תחת מצב של סגר די נרחב, עדיין לא סגרו את הגבולות, צרפת תודיע על סגירת גבולות מול בריטניה, אסור לשכוח שיש גם תנועת רכבות, היורוסטאר בין פריז ללונדון, התנועה הזאת תופסק, אבל עדיין הגבולות בכל רחבי האיחוד האירופי נשארים פתוחים, אנשים פשוט לא יוכלו לצאת מהבית. וואו, זה פשוט מדהים, ואני חייבת לשאול אותך אלדד, כי אתה יודע, כאן בישראל כל הזמן היו טרוניות על העובדה שמקופפים את החוקים ולא אוכפים אותם לגמרי, והנה אנחנו רואים שמצבנו יחסית טוב. איך אתה מסביר את זה ששם בגרמניה, המדינה ששומרים על הכללים, שומרים על ריחוק חברתי, במה מתיחים את או מטילים את האשמה על ההתפרצות המחודשת הזו? תשמעי, אני חושב שהשאלה צריכה להיות הפוכה, זה למה כל מיני אנשים שלא יודעים שום דבר על שום דבר, כל הזמן מדברים ומייעצים ומביעים את דעתם, והתקשורת עוד מאפשרת לאנשים האלה להביע את דעתם בארץ. המצב של ישראל הוא יחסית טוב, אפילו הייתי אומר טוב מאוד, אנחנו פשוט לא יודעים מה נבצב ממולנו, באיזו מהירות יתפתחו מוטציות אחרות. אנחנו נמצאים בעיצומו של משבר, ובמקום לשבת ולקשקש באולפנים כל מיני שטויות מצדם של כל מיני אנשים שלא יודעים על מה הם מדברים, עדיף פשוט לנסות ולהקשיב, לראות, את יודעת מה, אפילו הרופאים לא יודעים מול מה הם מתמודדים. אז קצת צניעות וסבלנות, לראות איך אנחנו יכולים לצאת מהסיפור הזה שהוא למיטב ממה שאני רואה מסביב, ההתפתחות הפתאומית הזאת של המוטציה השנייה, אנחנו עוד רחוקים מסוף הסיפור. כן, באמת רחוקים מסוף הסיפור. אלדד בק, שליח ישראל היום לאירופה, תודה רבה לך. יופי, טוב. עכשיו לעניינים פוליטיים, יומיים לפני ההכרזה לבחירות, שר המשפטים אבי ניסנקורן דוחה את ההצעות של הליכוד למניעת בחירות, והלל, אנחנו חוזרים אליך. כאמור, הפלג המיליטנטי בכחול לבן לא ממש מאפשר לבני גנץ להגיע לאיזשהן פשרות עם ראש הממשלה. כן, אפשר גם לקרוא לו הפלג השמאלי יותר בכחול לבן. אנחנו מדברים על חברי הכנסת רם שפע, אסף זמיר, איתן גינסבורג, כנראה גם מיקי יחימוביץ', שלגביה יש איזושהי עננה שככל הנראה זאת הכנסת האחרונה שלה לפי מה שאני מבין. אז בהחלט יש שם אמירה חד משמעית, שוחחתי עם כמה מהם והם אומרים כמובן לא לציטוט ולייחוס אישי, אבל שאם תהיה התקפלות בסופו של דבר על תקציב 21, אם תהיה התקפלות על סמכויותיו של אבי ניסנקורן, ואם בסופו של דבר גנץ יוותר על הרוטציה, הם לא יהיו חלק מהממשלה. ואנחנו מדברים על גוש כחול לבן, לאחר עזיבתם של האוזר והנדל עומד על 13 חברי כנסת, אם באמת ארבעתם יממשו את האיום במידה ותהיה פשרה בין הליכוד לכחול לבן. אנחנו מדברים על מספר חד ספרתי שגנץ יישאר אל מול מספר של 50 פלוס שיש כרגע לצד של נתניהו. זאת כבר לא ממשלת אחדות ובטח לא פריטטית. והוא מבין בעצמו שהמשקל להחלטות שיהיו מעטה והלאה לנתניהו לא משנה על איזה הסכם הוא יחתום איתו, כן. הם יהיו הרבה יותר משמעותיות לרבות בכל מה שקשור לעבודת הכנסת. כשהם כן בוחנים איזושהי דחייה אולי של כמה כן. ימים בתקציב כדי לתת כן. להם אפשרות להמשיך את המסע ומתן. נכון מאוד, אז מיד בצאת השבת פרסמנו לראשונה בחדשות 20 את הפרסום הזה שאומר שבוחנים בכובד ראש גם בליכוד וגם בכחול לבן, לדחות את הדדליין מיום שלישי בחצות, יכול להיות במספר ימים, שבוע, גג שבועיים. אני יכול להגיד בזהירות רבה שבסופו של דבר, אם הדבר הזה יצליח, מדובר על ניצחון למפלגת הליכוד, שכן, על פי מה שחברי כנסת ושרים אומרים שם, בסופו של יום הליכוד הוא רוצה להגיע לבחירות בחודש מאי, יוני,
ולא באמצע מרץ. זאת כל הסוגיה בגדול מבחינת הליכוד. כן, כשכבר המשק צפוי אולי להיפתח בעקבות חיסונים והמצב יהיה טוב. כמו זה דבר, אם נתניהו יוכל להגיע ליום הבוחר כאשר הוא ניצח במרכאות את נגיף הקורונה, כאשר הוא באמת מביא מספר הסכמי שלום שגם צפויים עוד בחודשים הקרובים להגיע, ללא ספק הוא יזנק למספרים שיותר קרובים ל-40 מנדטים, וזה בדיוק מה שהוא רוצה שיקרה, ובכחול לבן מבינים שעבורם זאת תהיה מכת מוות. השאלה, כמובן פוליטית, שאלה אם הם מעדיפים להישאר עם תפקיד שר הביטחון, עם השפעה גדולה על ממשלה קיימת, או ללכת לבחירות שבהם הם צפויים גם לגרד את אחוז החסימה. כן, ימים מעניינים ודרמטיים מאוד. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. תודה. שמחה. מזכיר המדינה האמריקני מייק פומפאו האשים אמש את רוסיה בניהול מבצע סייבר רחב היקף נגד ממשלת ארצות הברית והמשק האמריקני. שלום לסול צבי, יזמית ומנכ"לית חברת פיירק. שלום, ערב טוב. ערב טוב, ליטל. אז בשבוע שעבר, נזכיר, התגלתה חדירה משמעותית למערכות המחשוב של הממשל האמריקני, בין השאר למחשבי מחלקות המדינה, האוצר, בארצות הברית. מה אנחנו יודעים על אותה חדירה? אנחנו יודעים שכבר במהלך 20 השנה האחרונות יש מלחמה אכזרית וקרה מלחמת סייבר קשה מאוד בין רוסיה לארצות הברית. כשבשבוע האחרון התפרסם בעצם משהו שהוציא את המפלצת האמריקאית אולי מהבקבוק למלחמה מאוד משמעותית שיצטרכו לשים לזה קץ. בעצם כבר בינואר כנראה שהייתה פלישה לאחת החברות המאוד מאוד משמעותיות וגדולות בארצות הברית שנותנת שירות לחברות מרכזיות וגדולות, מחברות ממשל לחברות פרטיות, כשבמרץ האחרון בוצע מעבר לכניסה וההסתכלות על מה שקורה ברשת, אלא בעצם שתילה של קובץ זדוני להמון המון חברות כאלה. 9 חודשים פעלו ככל הנראה הרוסים, אנחנו לא באמת יודעים, מתחת לרדאר, וחדרו להמון המון מערכות מחשוב משמעותיות מגורמי ממשל, חברות כמו מייקרוסופט, סיסקו, חברות בבריטניה, קנדה וגם פה בישראל. אנחנו יודעים מה הנזק שנגרם לאותן חברות מהחדירה הזו? תראי, קשה מאוד לעמוד את הנזק, מאחר שברגע שיש איזושהי גישה ובטווח כל כך ארוך במשך חודשים שלמים, אפשר לעקוב על הצעדים האחרונים שבוצע אותו קובץ זדוני, אבל האם הוא יצר הרשאות גבוהות יותר, או נלקח משם מידע הרבה יותר משמעותי של הלקוחות, כמו לקוחות מייקרוסופט למשל, אין לנו מושג, אנחנו לא יודעים. אגב, עוד לא עשו את ההקשר הזה, אבל מי ששם לב ראה ששבוע שעבר היה דאונטיים בשרתים של גוגל, של כך כחברה ציבורית היא טרם דיווחה על שום הקשר למקרה הזה, אבל אנחנו עדים לזה ששרתים כמו הג'ימייל ויוטיוב היו במשך זמן מה למטה. אז אלה נזקים שאולי אנחנו יכולים להצביע עליהם והם נראים ונגלים לעין, אבל מעבר לכך אנחנו לא יודעים עדיין מהו הנזק. כן, כשזה אפשר לומר מעט משפיל, לא? בעבור הממשל האמריקני שמצליחים בכל כך בקלות לפרוץ לשרתים של מחלקת האוצר והמדינה. האמת שזה לא פריצה רגילה, זה פריצה במה שנקרא supply chain attack, זה פריצה מאוד מאוד מתוחכמת, ולכן גם מערכות שמדובר באיזשהו גורם ממשל ולא באיזה חבורת טרור פשוטה יחסית, גם כי מה שנקרא האופסק, היכולת למחוק את הצעדים ואת השאריות שהשאירו הפורצים לתוך הלוגים של אותם שרתים נמחקו, וגם כי הפריצה היא באמת באמת מאוד מתוחכמת ולא שגרתית, מה שמאוד מאוד מביך שזה בוצע על ידי חברת, זאת אומרת נפרצה חברה שעוסקת בניטור של פרצות סקיורטי בין היתר, כך שזה אפילו מביך כפליים. וואו, וואו, בהחלט מעניין. סול צבי, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה לך, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך ננסה לעשות סדר, אלו הגבלות יוטלו על השבים מדובאי, והאם קבינט הקורונה יורה על סגירת השמיים. הפסקה קצרה, מיד חוזרים.
חזרנו, ועכשיו אנחנו עם האימות שהתקיים היום בבית המשפט המחוזי בבאר שבע, בין משפחת החייל רון קוקי, זיכרונו לברכה, לבין משפחת הרוצחים, ומצטרף אלינו אביו של רון, זיכרונו לברכה, בועז קוקי. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, ליטל. מה היה שם היום בבית היום המשפט? היום היה דיון ראשון במשפט, בתביעה נגד האבא של הרוצחים של רון, על הלנת שבחית. הוא הבריח לפני 30 שנה אישה פלסטינית לא חוקית לישראל, החזיק אותה שלא כחוק, והכי חמור שאחרי הרצח גירשו את האישה. מה זה אומר החזיק אותה שלא כחוק? היא הייתה אחת מהנשים שלו, הוא היה פוליגמי, היה לו כמה נשים, אחת מפלסטינית מחברון. זה אגב תופעה נפוצה בקרב נפוצה, המשפחות בנגב. מאוד נפוצה ומאוד בעיה לאומית קשה. בעיה לאומית כי אנשים לא מבינים שבעצם הם נוסעים לחברון או ערים אחרים, אחרות ברשות הפלסטינית, נישאים שם לנשים, מביאים אותם לנגב, ובעצם צומח דור שלם שהזהות הלאומית שלו חצויה. כ-5,000, 6,000 נשים בדואיות, בעשרות שנים כבר קיימות פה, שיש להם ילדים כבר, ויש בעיה שפשוט עשרות אלפים של הבדואים בנגב בעיקר, הם בכלל עם הזדהות איכשהו פלסטינית. אבל לא כולם מגיעים לטרור, כמו במקרה הזה. אחרי הרצח, שבוע אחר כך גירשו את האישה, והאבא הזה, אהודה אבו ג'ודה, החזיר אותה. זאת אומרת, הוא מצפצף גם על הרצח, הוא גם מצפצף על החוק, אז גירשו אותה פעם שנייה, החזיר אותה עוד פעם, גירשו אותה פעם שלישית, אמרו, אם עוד פעם נתפוס אותך, תכנסי למאסר, וכנראה היא לא חזרה. ועל זה, האבא הזה עומד לדין, גם על הלנה, וגם על הסעה, שזו עבירה חמורה, שבשנים האחרונות המחוקק נתן את הדעת על זה, וכנסות גבוהים של כ-200,000 שקל, ומאסר בפועל אפשר לגזור 4 שנים, ופשוט באנו להעביר מסר לפרקליטות, בכתבי אישום שלה, ולשופטים, ולשופט, שיעשו משפט מהיר, ועם ענישה חמורה, שגם תרתיע, גם לצדק וגם תרתיע. אני רוצה לראות את האבא הזה, קבל כנס גבוה, ויותר מחשוב מהכנס, שיכנס לכלא, ולהרתיע בצורה כזאת יעבוד פוליגמיים ומבריחי שבחים אחרים, בנסיבות חמורות כמו רצח של חייל צהל. נכון. בשביל זה באנו לשם, דיברתי מחוץ לאולם בית המשפט, דיברתי תושבי הנגב, ואחר כך הלכתי לאולם הדיונים וגם התעמתתי עם האבא שפגשתי אותו שם, ואת המשפחה שלו, ואמרתי לו שאני פשוט, אנחנו נדאג שימצאו איתו כל הליכים המשפטיים, אבל לא בזה יסתיים העניין, אנחנו נרדוף את האבא הזה גם מבחינה חברתית וכלכלית, כדי שתושבי הנגב, הבדואים והיהודים, יחרימו אותו וירחיקו אותו. אני רוצה לציין שיש חיילים מחמולת, יש משפחת אבו ג'ודה גם חיילים בצהל, וקילומטר מהבית איפה שגר חלד אהודה אבו ג'ודה הזה, כמשפחת מחבלים, יש משפחה של אבו ג'ודה שחייל צהל שקול, ואבא של אותו חייל צהל שקול קוראים לו גם אהודה אבו ג'ודה, כמו אהודה אבו ג'ודה הזה, שאותו אנחנו נרדוף ונשאף למצות איתו את הדין. כשאתה אומר היום דברים מאוד קשים בבית המשפט, ממש מדבר מדם לבך ואומר, אדם של הבן שלי מרוח על הכיכר בערד, למה השופטים לא מתעוררים ולא ערים למציאות? המשפט היה צריך להתחיל במאי, ובגלל הקורונה דחו את זה לעכשיו. הסנגור היום הודיע שהוא לא יכול להגיע, והרוויח עוד חודש עד ה-17. אז אני קורא לבתי המשפט להיות יותר רעילים. בקטע הזה אין לי טענות לבתי המשפט, למרות שבהתחלה דווקא הפרקליטות התלבטה אם להעמיד אותו לדין, כי זו אשתו. אבל זה עבירת שבחית עם נסיבות חמורות, ואני לא מבין למה הם התלבטו. אבל ברגע שזה התחיל, נתעזר בסבלנות, אנחנו יודעים שבתי המשפט הדברים הולכים לאט, אני מקווה שילכו פחות לאט, ויעשו את מה שצריך לעשות. אנחנו גם, אני בהזדמנות זאת קראתי לפרקליטות המדינה, להעמיד אותו לדין על פוליגמיה בנסיבות חמורות. פוליגמיה ותיקה בישראל לא מעמידים לדין. רק פוליגמיה שעכשיו אנשים בדואים שיעשו פוליגמיה חדשה, יש הנחיה מ-2017 של היועץ המשפטי לממשלה. אבל חשוב, בנסיבות חמורות להעמיד, אבל הפרקליטות, עורך דין ליטמן, כתבה לנו שהם לא מעוניינת להעמיד אותו לדין, זה לא נסיבות חמורות. אני חייבת לציין שגם המאבק בפוליגמיה נעשה קשה עם השנים, כי מה שקורה, הם נישאים לבת זוג אחת, מתגרשים ממנה, היא בינתיים מקבלת ביטוח לאומי, הם נישאים לעוד נשים, הם נשארות לגור שם באזור, כלומר, הדבר הזה... הם גם פוגעים בנשים, אם זה בגירושים אמיתיים, או שהם דופקים את הביטוח לאומי ואת קופת המדינה, אם זה גירושים פיקטיביים. נכון. אז זה הבעיה הזאת עם הבדואים, ואנחנו צריכים פשוט להתעשת יותר בדברים האלה. אני דרך אגב, גם בדיבורים שלי, תמכתי באר ישיף, משום שהוא הגן על עצמו, על חייו, מפני פושעים. כשדיברתי דרך אגב איזה בדואי אמר, מה פתאום, המקרה של הבן שלך זה רצח, וגם זה רצח, אמרתי לו, לא ולא, זה בכלל אותו דבר. נכון. פושעים שבאים לתקוף, רעולי פנים, ובקטע הזה כולנו עם אר ישיף, אני באתי לתמוך בו גם בערד, אני בקשר איתו, תושבי ערד מתעוררים. אני אומר שהשופטים יזכרו, כשיתחיל המשפט של אר ישיף, שנרצח חייל בצהל בכיכר המרכזית לפני 3 שנים, בדקירת סכין מאחור, הבן שלי. ושיזכרו את זה, ותושבי ערד הם בטראומה מעל,
ובכלל צריכים כל תושבי מדינת ישראל, בכל מקום, אפילו מקום שעוד לא היה פיגוע, לזכור שפיגועים תמיד יכולים להיות. כן. השאלה היא רק מתי ואיפה הם יקרו. צריך להילחם בטרור הפלסטיני שזולג לתוך ערביי ישראל. נכון, וגם האלימות הגואה שם, ממש מערב פרוע, אלימות, פשיעה, משטרה מגיבה מעט מדי ומאוחר מדי. דיברתי על הפשיעה הערבית ואמרתי שהאחריות על הפשיעה הערבית היא קודם כל לתושבים הערבים, המגזר הערבי. שמענו בכאב לב את הסבא של אחד הנרצחים משלשום, מהשלושה שפשוט בוכה ואומר, אנחנו אשמים, החברה הערבית. ואני מקווה שהם יבואו חשבון עם המנהיגות הערבית שלהם, החברי כנסת הערבים, שעניין אותם רק הטרור הפלסטיני והתנגדות הפלסטינית, אני מקווה שיעמיד אותם במקום. אני גם חבר בפורום בוחרים בחיים, כמו שאת יודעת, עם הרצל חג'אד וחברים נפלאים אחרים, דבור הגונן ועוד ועוד. ואנחנו פועלים כדי להגביר את ההרתעה ואת הלחימה בטרור. זה דבר שפשוט יעצב מציאות יותר נורמלית, תגביר את הביטחון האישי שלנו, של אזרחי מדינת ישראל. מקווה באמת שהצדק יעשה. בועז קוקי, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה. לפני מספר ימים פשטו שוטרים על ביתו של יוסף פליישמן החרדי בן ה-66, גררו אותו בעודו יחף ועצרו אותו עד שלבסוף שחררו אותו בטענה שמדובר בטעות. לאחר ששוחרר הוא הוכרז כנעדר ורק לאחר שעות הוא אותר כשהוא שרוע ביער, הובהל לבית החולים עם פצעי קור. אנחנו אומרים עכשיו שלום לאריאל אלחרר, איש תקשורת חרדי. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב ניתן. אנחנו רואים עכשיו התגייסות ציבורית למען יוסף פליישמן. כן, חייב לציין שאני העליתי את התיעוד ביום חמישי, התיעוד הידוע. אנשים ככה לא שמו לב, אמרו הנה עוד התעמרות של המשטרה, עוד סיפור שאנחנו כבר התרגלנו עליו מתחילת הקורונה של חרדים ומשטרה, אבל לאט לאט התברר הסיפור המזוויע של יהודי ערירי בן 70, ללא אישה, ללא ילדים, שחי בדירת חדר בתחנה שאי אפשר לתאר, אדם שלעולם לא הזיק לזבור, ושהתיעוד הזה שהתברר מי זה הבן אדם, איך שהוא נמצא ביער אחרי 11 שעות שהוא סבל ממכת קור, הוא היה מושפז בבית החולים, באמת הוא הגיע במצב על הפנים, המון יהודים נרתמו, אזרחים, מה, אלינו, מה אנחנו יודעים, מה אנחנו אגב יודעים, מה אנחנו יודעים אגב על המעצר הזה של המשטרה, ולמה זה בכלל קרה, מה הטעות שהייתה שם? זה מה שאנחנו יודעים עד עכשיו, זה בעצם שהוא באו בשתיים בלילה, לקחו אותו מהמיטה שלו, כשהוא יחל, כשהוא בלי מייל, לא הביאו לו זמן אפילו להתלבש כמו שצריך בחורת. גררו אותו למשטרה מתוך שינה, בן אדם צועק, תביאו לי רק לשים נעליים. תביאו לי רק לשים נעליים, בכלל לא הבין על מה הוא נעצר. זה בן אדם שסובל מבעיות שאי אפשר אפילו להסביר אותם בשידור, בעיות רפואיות, מ-101 בעיות. ולקחת יהודי כזה, שרואים גם את הדירה שלו, שהיום ראינו את הדירה איך היא נראית, רואים יהודי מסכן, שאין לו שום קשר לשום פשע, לשום דבר, לוקחים אותו, גוררים אותו, בחמש לפנות בוקר משחררים אותו בטענה שזה טעות בזיהוי. זה לא הטענה שהמשטרה... לא יאמן. וכשאנחנו מדברים על התגייסות ציבורית, מה זה אומר? איך הציבור מתכוון עכשיו לעזור לאותו אדם? מרגש, אי אפשר לתאר. אני פשוט יושב פה כל היום ומתרגש עם עצמי לראות איזה עם יש לנו. אנשים אלינו מכני וכמה חברים ברשת אתמול, והחלפנו את התמונת פרופיל ליוסף פליישמן, וזה פשוט חצה מגזרים, חצה עדות, חצה כל בן אדם כמעט שלא, אין בן אדם שלא הזדהה לסיפור. אנשים סתם צייצנים בטוויטר שאמרו אני בא, והגיעו עם צבע ודלעים וטיח ובאו לדירה וניקו, ואת רואה אנשים מבוגרים ששמו כפפות ורימו אשפה ו... אחד אומר לי, אני צריך כסף לאינסטלטור, אחר כך אומר לי, עזוב, לא צריך כסף לאינסטלטור. הוא הצליח בעצמו לשחרר את הסתימה, והכל הכל בשביל של היהודי הזה יהיה קצת חיוך על הפנים אחרי 70 שנה של סבל. זה דברים מרגשים. מדהים. שבאמת אי אפשר לתאר. הצלחתם לדבר איתו בבית החולים, לספר לו שהתגייסו כדי לעזור לו? את האמת הוא שהוא כרגע עדיין לא במצב שאפשר לדבר, הוא עדיין במצב שהוא בהחלמה. והוא גם כל הסביבה, בן אדם שהיה רירי כל החיים, פתאום הוא רואה את כל האהבה ואת כל התמיכה, ומגיעים אליו חברי כנסת, והשר לביטחון פנים היה אצלו אתמול, ושרים והרבנים וכולם איתו, אז הוא עדיין לא יודע איך להגיב, הוא עדיין לא יודע איך לאכול את האהבה הזו שהוא מקבל,
זהו, אנחנו באמת תקווה שבאמת הבן אדם הזה ימשיך לחיות את שארית חייו, לא כמו שהוא פעל אותם עד עכשיו. כן, אין ספק, אמן. רק בריאות והחלמה מהירה. אריאל אלחרר, תודה רבה לך. אנחנו באמת מקווים שמקרים כאלה לא יחזרו. לגמרי, לגמרי. כי היו כבר מקרים כאלה, כמו עם רוזנברג, שהמקרים האלה בסוף אמרו, השוטר הושע, ובסוף זה באיזשהו מקום תמיד מתוייך ונכנס לדפי ההיסטוריה. אין ספק. מקרה כזה, אסור שזה יקרה, ואם אנחנו נעשה ונעמוד אחרי כל סיפור כזה ככה איתנים, אני בטוח שזה לא יקרה שם. אין ספק. אריאל אלחרר, תודה רבה. תודה. תודה רבה. כן, וממקרה אחד לא תקין של המשטרה למקרה אחר, אנחנו עוברים לדרום תל אביב. שפי פז שוב עוקבה לחקירה בתחנת המשטרה. שלום לגלעד הלחמי, פעיל בדרום תל אביב, ערב טוב. ערב טוב, ליטל. ספר לנו מה קרה הפעם. כמו תמיד, המשטרה עצרה את שפי פז, יש כבר בדיחה כזאת, אבל הפעם אני חושב שהמשטרה חצתה כל גבול אפשרי. היא הכריזה סוג של מלחמה על תושבי דרום תל אביב ועל המאבק עצמו. שפי פז ופעיל בשם איליה נעצרו, עוקבו לחקירה ביום חמישי בעקבות הצילום בגן ילדים של יוניטף. הם שוחררו כמובן, וביום שבת הם היו צריכים להגיע להערכת מעצר בבית משפט השלום פה בתל אביב, וכשהם הגיעו חיכתה להם המשטרה ועצרה אותם שוב לחקירה נוספת. הפעם היא גם עצרה את דורון אברהמי, ועד אתמול, עד 3:00 לפנות בוקר, היינו בדיון בבית משפט בנושא, והבוקר רק שחררו אותה אחרי שהשופטת לא קיבלה את טענות המשטרה ודרישותם למעצר לחמישה ימים, מעצר מלא, ושחררו אותם למעצר בית לשבעה ימים. אבל גלעד, אני כן רוצה להתעכב איתך על העובדות, כי מה שאתה אומר זה שבעצם עשו סוג של אמבוש לשפי, כלומר ממש חיכו לה כדי לעצור אותה? בדיוק. שפי, ברגע שיצא מהבית לכיוון הבית משפט, עצרו אותה, את איליה עצרו בכניסה לבית משפט, ודורון שהגיע לבית משפט בשביל לתמוך בשפי, עצרו בבית משפט עצמו והשאירו את הילד שלו שם, ילד בן 9 לבד, היו צריכים להזיק קרובת משפחה שתבוא לקחת אותו הביתה. אני באמת חייבת לשאול אותך, גלעד, כי השוטרים שם בדרום תל אביב לא אמורים לבוא למען התושבים, לעזור להם במאבק הצודק שלהם נגד האלימות, נגד הפשיעה, נגד כל מה שהם חווים במהלך היום-יום. איך קורה שפעם אחר פעם עוצרים את שפי? תראי, בעבר אני הייתי אחד מהפעילים שהתנגד לחשוב שהמשטרה נגדנו ופועלת נגדנו. באמת, רק בשנה וחצי, שנתיים האחרונות, שראיתי את כל העדויות לזה, היום אני מבין שהמשטרה לא נוח לה שאנחנו מראים את המציאות בשטח. לא נוח למשטרה שאנחנו מראים איך הם לא עוצרים את המסתננים האלימים שיש אצלנו בשכונה, את הפשיעה. אני יכול להגיד לך שיש אצלנו בשכונה, רק עכשיו שיצאתי מהבית ראיתי טוקטוקים כאלה, כמו באודו, חצי מכונית כזאת אימונת, שהם נוהגים עליה בלי רישיון נהיגה, בלי אישור, והמשטרה פשוט הם עוברים לידה ולא עושים כלום. זה משטרת תחנת שרת שלנו. אתמול כששפי הייתה עצורה והגענו לתחנה, היה כ-150 מטר מהתחנה, ביד חרוצים, חתונה, עם מעל 100 אריתראים. אנחנו דופקים על הדלתות של התחנה, מבקשים, תשלחו לשם שוטר, מתעלמים מאיתנו. כל הסיפור שלהם זה להתעסק בשפי פז, בדורון אברהם, מבי, באיליה, בפעילים אחרים, כדי לרסק את המחאה שלנו. וואו, ועכשיו... שתבינו שמדובר על אישה בת 70 כמעט, שפי פז. אתמול הם דרשו שהיא תישאר במעצר כי היא מסוכנת לציבור. אישה שמעולם אין שום עדות שהיא תקפה באלימות מישהו, שהיא נהגה באלימות. אנחנו סך הכל פעילים חברתיים, לא יותר מזה. ועכשיו כשמונה שר לביטחון פנים, אמיר אוחנה, שידוע ברצון שלו כן לעזור לתושבי דרום תל אביב, שינה משהו בהתייחסות של המשטרה לפעילים שם בשכונות? תראי, כרגע בינתיים שום דבר לא השתנה. אני מאוד מקווה שהמינוי של המפכ"ל החדש ועצם העובדה שאמיר בתפקיד יתחילו להזיז קצת. אנחנו יודעים שאמיר לא יכול להתערב בעבודת המשטרה. הוא השר לביטחון פנים, אבל אסור לו כמובן להתערב בעבודת המשטרה. אבל צריך לפקח על היותר. אנחנו מתכוונים להגיש תלונות במח"ש. אנחנו לא מתכוונים להרפות בנושא של תחנת שרת. האישומים כנגד שפי הם מגוחכים, והעובדה היא שאנחנו מגישים תלונות על שוד של אישה מבוגרת בתחנה המרכזית או על אלימות. התלונות האלה נסגרות מחוסר עניין לציבור. כשאנשים מהמחנה השני, מהמחנה השמאל, מגישים
על שפי תלונות על התפרעות בגן ילדים, על הסתה ועל דברים כאלה. המשטרה רצה לחקור, שכולנו ראינו את הוידאו, ראינו מה קרה שם, לא הייתה שום התפרעות. ואני רוצה להגיד עוד משהו ליטל, כל הנושא הזה של ההתמקדות בילדים כרגע מבחינתנו, זה לא חלילה כי אנחנו שונאים ילדים או כי יש לנו דבר ועניין כנגד ילדים. אנחנו גם לא פועלים כנגד ילדים. אנחנו מצלמים בשטח את כל הגנים, את כל הבתי ספר, את כל הצהרונים שבאים על חשבון משאבים של תושבי השכונות. הורסים לנו על ימין ועל שמאל שטחים ירוקים בשכונה, כי העירייה לא עומדת בקצב הילודה של המסתננים. Yeah. נוח לעירייה לשים את כל המסתננים בדרום תל אביב, ולא לפזר אותם בשאר הבתי ספר בעיר. זה אחת הסיבות שאנחנו הולכים ומצלמים בגני ילדים, בבתי ספר, ואנחנו בשום פנים ואופן לא מטרידים ילדים, לא צועקים על ילדים, אין דבר כזה, הכל מצולם, הכל מתועד. באמת חשוב לי לשאול אותך, כי בתקופה כזו, כל כך קשה של קורונה, כשאתם באים לתחנת המשטרה ואומרים להם, יש כאן חתונה של 100 איש, מה הסיבה שלהם לא ללכת ולפזר את ההתקהלות? הפחד מאלימות, למה בעצם לא מטפלים בזה? תראי, כמו שהסברתי ברעיונות קודמים שלי, אחת הסיבות העיקריות שלפי דעתי המשטרה מתעלמת כבר מפשיעת המסתננים, כי כשהם מגיעים לבתי המשפט, אז בית המשפט מתעלם מהפשיעה. אז זה סוג של ביצה ותרנגולת. אבל עדיין, אכיפה, איומים, אני לא יודע מה, המשטרה צריכה לעשות משהו. לא הגיוני שאנחנו חיים במערב פרוע, ובסופו של דבר, מה שהמשטרה מתעסקת, זה מה שפי פז עושה והולכת ומצלמת, כשסוגרים לנו תלונות מחוסר עניין לציבור, זה, אתה יודע, זה כבר פשוט בדיחה. כן, בהחלט מכיס. גלעד הלחמי, תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה. תודה רבה, ליטל. תודה רבה. אנחנו רוצים עכשיו להתעדכן במצב הטיסות ונתב"ג, לאן מותר לטוס, לאן אסור נכון להיום, מה יעלה בגורלה של דובאי. מצטרף אלינו אילן גטניו מפורטל ההורות דולה. שלום, ערב טוב. ערב טוב. עשה לנו סדר, מה קורה כרגע עם דובאי, סיישל, שהיו ירוקות עד עכשיו, מה קורה עם הנושאים שיש להם טיסות השבוע? הכל אדום. השינוי הוא שכל המדינות בעצם אדומות, ואפשר להגיע בלי להיכנס לבידוד עד סוף השבוע הקרוב. כלומר, מי שחוזר ממוצאי שבת, ייאלץ להיכנס לבידוד. אכן כן, זו המטרה, אבל יכול להיות שישנו את זה בגלל המוטציה החדשה שנתגלתה בבריטניה ובאירופה, משום שבעצם כל העולם הוא בעצם מתחבר. אי אפשר לומר מדינה אחת או מדינה שנייה, גם עכשיו מתפרסמות הוראות של משרד ראש הממשלה, שמדברים על החלטה של הקבינט הקורונה, שתחמיר את ההוראות. כי היום למעשה הקבינט החליט לא לגמרי להחליט, מה שאומר שמחר הקבינט מתכנס שוב, וככל הנראה יוטלו החמרות על הטיסות הנכנסות? אכן כן. יש החלטה שהתפרסמה ממש לפני 10 דקות ממשרד משרדו של ראש הממשלה, נמסר שכבר עכשיו מי שמגיע מארבע המדינות האלה ייכנס לבידוד מיידי, והשאר, בוא נגיד ככה, כנראה שההחלטה של הקבינט מחר תהיה הרבה יותר מחמירה ממה שהתקבל היום. כלומר, האם יש איזשהו סיכוי שיסגרו את נתב"ג לאלתר? כי היום שמענו את המלצתו של פרויקטור הקורונה נחמן אש, מבקש לסגור את נתב"ג לגמרי. נראה שכן. זו ההחלטה הגיונית ביותר אם אתה רוצה למנוע, משום שאי אפשר לומר להגיע מכן ממקום אחד ומקום שני, משום שכל העולם מחובר. אם מישהו היה היום באיטליה ונסע לאנגליה ומחר הוא יהיה בצרפת, אתה לא יכול לעקוב ולדעת בדיוק. אז פשוט הסגירה ההרמטית, גם היום לזרים אסור להיכנס לישראל, ולישראל מי שייכנס בכל מקרה, גם ישראלים צריכו להיכנס לבידוד במלונית. כן, ונראה שם. זו הרעה של היום. כן, ונראה שהמוטציה הזאת בבריטניה מביאה לנו עוד עול חדש. אילן גטניו, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה לכם. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות אחרונה. מיד אחריה נהיה כאן עם כל עצות הסטיילינג לרעיון עבודה, וגם נהיה עם הספר החדש שמגולל את סיפורם של יוצאי אתיופיה והכמיה להגיע לירושלים. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, השנה הזו הייתה שנה של חוסר ודאות, עם מאות אלפי מובטלים, ונמצאת איתנו עכשיו ברוריה ברטלר, מפתחת שיטת הסטיילינג האישי. שלום וערב טוב. ערב טוב.
אהלן. אז הוא פעם ככה כבר התמלא בהמון בגדים צבעוניים, ועד כאן כדי לעזור לנו, לעזור לצופים שלנו, בעצם להבין איך לצלוח באמצעות הבגדים רעיון עבודה. למה זה כל כך חשוב? נכון. קודם כל, אני חושבת שבגד הוא הביטוי והמסר האישי שלנו בעולם. ואם אנחנו מקשיבים למקום הזה, אנחנו יכולים לספר כל כך הרבה מאוויים, ואת הזהות שלנו אנחנו בעצם יכולים להביא דרך הבגדים. זה רק איזושהי שכבה, קליפה. אני יכולה להתייחס לזה ככה, אבל אם אנחנו באמת רוצים ככה לעמוד מול המראה ולהרגיש איזשהו שקט וביטחון, אז הבגדים יכולים להעניק לנו את זה. הם בעצם, אנחנו יכולים להגיע למצב שבו אנחנו לובשים את מי שאנחנו ומוסרים משהו הרבה יותר בטוח ושמח בעולם. אז הנה, בואי תני לנו עצות. אז ככה, תראי, אני רוצה להתחיל דווקא עם מקום יצירתי. אני חושבת שכל מעסיק מחפש לראות אצל המרואיין שלו איזושהי חוויה של קצת ראש גדול, אפילו אם מדובר בדבר, אוקיי? ואני חושבת שאם אנחנו נגיע לרעיון עבודה, כאשר אנחנו לבושים עם איזושהי חוויה מעניינת, יצירתית, והיא לא חייבת להיות רעשנית, והיא לא חייבת להיות זועקת, והיא לא חייבת להיות צבעונית מדי, כי זה לא העניין. גם בתוך שקט ניתן ליצור איזושהי חוויה של טוויסט, שמהווה איזשהו נראות שאומרת, יש מולי מישהו מאוד מעניין, שעכשיו יושב, אני יכולה אולי לחקור ולראות, ודרכו אני יכולה לקבל את מה שאני מבקשת מעניין. בתור מעסיקה. אז מה הבאת לכאן למשל? אז למשל אני יכולה לקחת את הסמלה ככה הכי פרקטית, שקטה, ולהניח לצידה או מתחתיה איזושהי חוויה של קולר, או איזושהי חוויה ככה של שרשרת שנותנת איזשהו טוויסט בעלילה. אני יכולה למשל להניח גם לצד הסמלה המאוד מאוד שקטה הזאת איזשהו ג'קט, שהוא ג'קט אורך, אבל הגזרה שלו היא מעניינת, הצבע שלו נוכח, ולצד השקט... קצת יותר יצירתי. כן, לצד השקט אני יכולה לספר איזשהו סיפור שמי שיושב מולי הוא מישהו שמעניין אותי לשמוע עליו עוד. וזה מתחיל מהנראות. זה ככה הנקודה הראשונה. הנקודה השנייה, אני חושבת שצריך לשים אליה לב באופן מאוד מאוד ברור, זה החלק העליון שלנו. זאת אומרת, רעיון עבודה מתקיים בישיבה לרוב, גם אם זה עכשיו בזום, כי אנחנו עדיין לא נפגשים. נכון. החלק העליון צריך להיות מאוד מאוד, אני לא מדברת על נקי, ומסודר ומאומלן, ואני בכלל לא חייבת להיכנס בעקבות זה לאיזושהי חולצה חונטת שתחנוק אותי. אבל אני בהחלט צריכה להגיע נקייה, מעניינת, צברון, חלק עליון נעים ומאפשר. כן. ככה שאני נותנת איזושהי פתיחה לנראות, פתיחה עם הנראות שלי. אני גם חושבת שבאופן כללי צריך לעשות איזשהו מאמץ להיות קצת יותר מחויית, קצת יותר רשמי. בישראל קצת לוקים בחסר במובן הזה, כי התרגלנו שאין רשמיות, יודעת, באים בקפקפים לפגוש חברים. אנחנו קצת לוקים בחסר, לא בלבוש היותר מהודר. היותר מהודר, היותר אסוף. אבל אני חושבת שלצד זה, אחד הנקודות שהן המאוד מאוד משמעותיות, זה גם חוויית הנוחות. אני לא יכולה לוותר על המקום של הנוחות. עכשיו, כשאני מדברת על נוחות, אז לרוב אני חושבת שמה שמשתמע מזה, זה שאני חייבת להרגיש נוח בתוך הבגדים שלי. אני לחלוטין לא מתווכחת על המקום הזה. להניח את עצמי בתוך רעיון עבודה, זה להביא משהו שהוא חייב להיות נוח. כי רק משם אני יכולה להתחיל לדבר. נכון. אבל יש נוחות שהיא נוחות פנימית, שאני מרגישה שעליה פחות מדברים. אנחנו שמות כל הזמן לב לנוחות החיצונית, בין אם זה נשים, בין אם זה גברים, זה לא משנה. כן. אנחנו שמות לב מאוד לנוחות החיצונית שלנו, אבל אני חושבת שיש רגע אחד שצריך לעצור ולהגיד, רגע, אני רוצה למסור פה משהו, אני רוצה להביא משהו עמוק, משהו משמעותי, אני רוצה להביא אותי, אז רגע לפני שאני מתיישבת על הכיסא המרואיין, המתראיינת, אני בעצם צריכה לראות את עצמי במראה, במקום שבו אני מרגישה שאני לבשתי את הביטחון שלי, לבשתי את השמחה שלי, לבשתי משהו שמוסר אותי ב-100%. כי כשאני לא שם, זה גם משהו שזה מתחיל מהנראות ועובר לשפה, והרבה פעמים אני יכולה להתאמץ, ויש לי ככה לקוחה שעברה איתי איזשהו תהליך, ואחד הדברים שהיא אמרה לי בסוף הדרך, היא התקבלה לאיזשהו מרכז רוקחות מאוד מאוד גדול, והיא אמרה לי, בואי, תקשיבי, מה שהיה שם זה אותי במהות שלי. כן. אותי במקום הנשמתי הפנימי, שיכל פשוט, הנראות הייתה נורא נורא ברורה לי מבפנים. מקסים. ואז פשוט ישבתי בנוח והנחתי את עצמי באופן הכי ברור, הכי שקוף, הכי עני, הכי נכון. כן, להתחבר לעצמנו זה גם ממש חשוב, והבגדים היא אחלה דרך לעשות את זה. וואו, הבגדים זו חגיגה. אז שימו לב גם לזה. ברויה ברטלר, תודה רבה לך, תודה שהגעת אלינו. תודה רבה לך. תודה. עכשיו אנחנו לעניין הבא, ספר חדש מספר על קהילת יוצאי אתיופיה ועל חלומם להגיע לירושלים, ומצטרף אלינו מרדכי ברוך, חוקר מורשת יהדות אתיופיה. שלום, ערב טוב.
שלום, ערב טוב. ספר לנו על, על הספר החדש. הספר החדש הוא עוסק במורשת יהדות אתיופיה, אבל בדרך ייחודית. אני לא רציתי לעלות את הקורא עם כל, עם כל הפרטים של יהדות אתיופיה, אלא לתת לו איזשהו דרך מעניינת של לחוות את הקהילה האתיופית דרך פרשת השבוע בצורה כזאת קולחת, מעניינת, לא מעמיסה יותר מדי. כל פעם לקחת נקודה קטנה וככה לדון איתה, לפתח אותה, וככה גם לחבר אותה לפרשת השבוע, ובזכות זה, בעזרת השם, אנחנו ככה נחשפים לאוצר הרוחני של יהדות אתיופיה. אז בעצם, אז בעצם יש שם שזורות שם פרשות השבוע דרך המסע הזה בחזרה לירושלים? כן, זה המטרה. דרך ההיסטוריה, דרך המנהגים, וככה בצורה כזאת, ככה נחמדה, אפשר ככה לדון על פרשת השבוע, להסתכל, נגיד סתם לדוגמה, ככה לראות את הבגדים של הקייסים, מה זה המשמעות שלהם. אני חקרתי את זה וגיליתי שיש בזה דברים עמוקים, זה דברים שהם כתובים בגמרא. בוא ספר לנו. העניין הזה שבאמת, נגיד, המצנפת של, של הקייסים, הבגדים הלבנים, זה ככה בגמרא מספרים שלכל בגד, לכל פריט של כהן, יש משמעות, יש משמעות רוחנית. המצנפת זה לתקן את המחשבות, הבגדים זה לתקן את כל העניין של התאוות, אכילה, כל הדברים האלה. וזה דברים שבקהילה עושים את זה אבל לא יודעים. ובזכות הפירוש הרבני, אפשר להגיד, אנחנו ככה, בזכות החיבור הזה, אנחנו פתאום נחשפים, ואנחנו רואים עומק במשמעות, פתאום שאת רואה עכשיו איזה קייס, אז את לא, זה לא סתם איזה בגד ככה, אלא יש מהות. יש גם סוג של מקל כזה, נכון? סוג של שרביט, שהקייסים תמיד מחזיקים. נכון, גם לזה יש משמעות. מטה, אם תרצה. נכון, גם לזה יש משמעויות עמוקות, וזה המטרה, סתם זה ככה דוגמה קטנה. אבל בכל דרך ובכל ההיסטוריה של יהדות אתיופיה, למשל, יש איזשהו, האנשים לא יודעים, אבל יש איזשהו מאבק תיאולוגי בין הנצרות האתיופית, שהיא למעשה הכי קרובה ליהדות, לבין הנצרות, לבין היהדות. וזה היה מאבק קשה. ועוד כל מיני דברים ודוגמאות, ודרך פרשת השבוע אני נוגע בכל נקודה ונקודה, וככה אני מרחיב עליה, ובעזרת השם, ובזכות זה, אנשים ככה נהנים לקרוא, וגם מחכימים, וזה המטרה. מדהים, מדהים. ואולי כדאי גם לדבר על זה, אתה יודע, כל פעם מחכים לחג הסיגד כדי להזכיר את המורשת הכל כך עתיקה הזו של יהדות אתיופיה, ואולי כדאי לנצל את ההזדמנות לדבר על זה גם בזמנים אחרים, למשל כשיוצא ספר או בכלל לחקור את המורשות המאוד מעניינות האלה שלנו. כן, כן, חד משמעית, זה דבר מאוד מאוד חשוב, ואני חושב שבאופן כללי, יהדות אתיופיה יש לה בעיה קצת בהסברה. הרבה פעמים אנחנו, יהודי אתיופיה, עושים המון דברים, ואנחנו לא יודעים מה המשמעות של זה. ואנחנו באיזשהו בעידן כזה שאנשים רוצים לדעת, להבין את המשמעות, ואנשים רוצים לדעת ולהתחבר, ולא תמיד יש לנו את הכלים לדעת את זה. וברוך השם, בזכות הספר הזה, אני מאמין שאנחנו נדע להתחבר למורשת, אין הצד האתיופי, הצעירים האתיופיים, שגם להם יש איזשהו הרבה פער סביב כל הדברים האלה של המורשת, וגם כן. הציבור ישראלי. מקסים. אז הספר החדש דרך ירוסלם, מרדכי ברוך, חוקר מורשת יהדות אתיופיה, תודה רבה לך. תודה. תודה לכם, ושיהיה שבוע טוב. שבוע טוב. הערב בעשר וחצי, עדן הראל מארחת את יואב אליאסי, הצל. ערב טוב, עדן, מה אצלך הערב? שלום ליטל, הערב יואב אליאסי המכונה הצל, בראיון אישי שייתן לכם להכיר מקרוב את האיש שמאחורי הפוסטים והפרובוקציה. הנה טעימה קטנה. כשאני מצליח לתת פוסט מסוים ולגרום למהדורות לפתוח את החדשות עם הפוסט הזה, אני אומר, תשמעו, אני הגעתי למטרה שלי, מה זה הגעתי? כולם יודעים עכשיו מה אני כתבתי, כולם יודעים מה אמרתי, אוקיי? ואני לוקח את הכללה שלהם בתור ברכה. הם כללים אותי, אני כותב להם חיבוקי. זה מטריף להם את הצורה, אני חייב להגיד. חיבוקי, זה מה שהם מקבלים ממני. נישוקי, חיבוקי, ליטופי. זהו. ככה אני עונה להם. כי זה הלבל של התשובה שהם צריכים לקבל, והם לא מצליחים לנצח אותי. וכשבחדשות פותחים, האומן לשעבר, האומן הכושל, אני אומן כושל,
יש לי 4 אלבומי פלטינה בבית, הופעתי בכל העולם, אני גרמתי לדבר הזה שנקרא היפ-הופ, עשיתי לו ברית מילה והפכתי אותו יהודי כשר. הם לא יכולים לקחת ממני כלום, הם יכולים לנסות להעליב אותי, הם לא מעליבים אותי, הם מעליבים את עצמם. ואני נהנה, אני יושב בבית עם פופקורן ונהנה, אין לי בעיה עם זה. אבל אם לא משמיעים את המוזיקה שלך ואתה לא עושה מוזיקה... המוזיקה זה עקב אכילס שלי, את צודקת. פה יש לי עקב אכילס. עקב אכילס שלי זה שאני היום כמו אומן מתחיל. יואב, אני מכירה אותך שנים. נכון. המוזיקה זה החיים שלך. כן, אבל הייתי צריך להקריב משהו. כן, זה הערב ב-10:30 לפני סיום, תחזית מזג האוויר. אחרי כמויות גשם גדולות שירדו בכל רחבי הארץ, מזג האוויר התייצב ותחול עלייה קלה בטמפרטורות. באמצע השבוע תחול התקררות והגשם יחזור מחר. צפוי להיות בהיר, הטמפרטורות יהיו מעט גבוהות מהממוצע העונתי בשעות היום. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם בשבע. מחכה לכם שמעון ריקלין ברחבת הבימה. המשך צפייה נעימה ולהתראות.